שלום לכם גבירותיי, שלום לכם רבותיי. ההקלטה היום היא מין הקלטה של וואו למחרת הבחירות. אז שלום לכם, עברנו ליל בחירות מרתק אתמול. ואנחנו בערוץ טוב, ואנחנו בתוכנית הביטחונית, ואורחנו הבוקר, האלוף יצחק בריק. שלום לך. בוקר טוב. צעקו עליי, למה אני לא אומר אלוף במיל? אז אמרתי, כל מיני חוקים, אני צריך לשמור עליהם. שתיים אמרתי, בשבילי, פעם אלוף זה תמיד אלוף. מה דעתך על הרעיון? 10, אתה מסכים איתי. טוב, בוא נצא לדרכנו. שאלה ראשונה, כאמור, למחרת הבחירות, לכן גם רציתי למקם אותנו, ואנחנו מתחילים דיונים, הקמת ממשלה, שרי ממשלה וכיוצא באלה, האם אדם אזרחי נכנה זאת, ולא אלוף, רמטכ"ל, יכול להיות שר ביטחון טוב? בהחלט. לעתים זה אפילו יותר טוב מאשר רמטכ"ל בדימוס, שהוא זה שמתמנה לשר ביטחון, מהסיבה שאזרח אין לו מחויבות חברית, קשרים מהעבר. השר הוא לא חלק מהבעיה. אנחנו רואים היום שרי ביטחון שהם היו חלק מהבעיה, והם עכשיו צריכים לתת לי פתרון לבעיה, ומאוד לא נוח להם. כלומר, הם היו בתפקידים צבאיים של אחרים. של רמטכ"ל. רמטכ"ל, אתה אמרת, כן. לא רציתי להגיד, כן. והם היו חלק מאוד מאוד בסיסי בבעיה, והם הופכים אחרי זה לשרי ביטחון, ואתה מניח ששר כזה, שצריך עכשיו לכפות כיוון אחר, שהוא אחד מיוצרי הכיוון הקשה, לא רוצה להתעסק בזה. יש להם עוד בעיה. היות ונוצרה חברות במשך השנים בין השר, שהיה פעם רמטכ"ל, לבין הרמטכ"ל, או אלה שכפופים לרמטכ"ל, הוא רוצה לשמור על אווירה טובה. זאת אומרת, אני לא אכנס לך לתוך המאיים רוץ. אני אתעסק בקשר בין הצבא לבין המדינה. הוא לא מעורב, הוא לא משפיע כמעט כלום. ואנחנו רואים את הדוגמאות האלה לאחרונה בשנים האחרונות. לעומת זה, ואני אתן לך דוגמאות, שאזרח מגיע, הוא לא מחויב לכל הדברים האלה, הוא לא חלק מה... פנטסטי מה שאתה אומר. הוא לא חלק מהבעיה. מהקליקה. הוא לא חלק מהקליקה. זה לא שמור לי ושלום לך שאתה רואה, הם גדלים אחד את השני, חברים, מביאים חברים, והם הופכים לרמטכ"ל, אם זה ממש כך, דיברתי על זה לא מזמן. והם חייבים לסיפור עצמו לביטחון. אתן לך דוגמה. ארנסט, היה שר ביטחון מצוין. אזרח. לא היה רמטכ"ל. הוא היה פעמיים, נכון? היה בשני מחזורים. אני זוכר פעם אחת. אני חושב שהיה בשני מחזורים, נכון. הוא הקים בעצם הודות לו כמה המפחש, מה שנקרא היום מאזי. רק הודות לו. הוא, לפני שהוא נהפך לשר, או שהוא כבר היה שר, קרא לרמטכ"ל דאז. שהיה? שהיה משה וחצי. לב. לא, לפני שהוא מונה. לפני שמשה וחצי, הוא היה... צריך להיות, ואמר לו, תקשיב, אני בהחלט חושב שאתה יכול להתאים לתפקיד, אבל אני רוצה כמה שינויים מהותיים בצבא. ואמר לו, א', ב', ג', ד', עוד לפני שהוא מונה אותו. וזה אמר לו, המפקד, לבצע. אף על פי שהוא לא אהב את הרעיון, והוא עשה את זה. מה היה כל כך ייחודי בעניין של המפחש? תראה, אחד הבעל... תגיד מילה מה זה, מה זה בדיוק, לא כל אחד יודע. זרוע היבשה, היא לא מפקדת על כוחות במלחמה. זרוע היבשה קמה בשביל לעשות את האימונים, את ההכשרות, את ההדרכה, ולבנות את הצבא ביכולת המקצועית שלו. הוא אחראי על כל הבדים, על רובם בעצם. בסיסי ההדרכה. בסיסי ההדרכה. הוא אחראי על צהילים. בסיס הגדול ביותר במה שנקרא מלי, המרכז הלאומי לאימונים. והוא אחראי על עוד הרבה מאוד דברים שבעצם תפקידו זה לבנות. התפקיד של אלופי הפיקוד... זה ליישם. ליישם במלחמה ולעשות... מה שלמדו קודם במסגרת כן. המפחד. ואז בעצם... זה ארנס? זה ארנס. זה ארנס. אלך איתך עכשיו לכיוון אחר. אפילו אקח את פרץ. פרץ, שר ביטחון, שלקח את המשקפת הפוכה. עם... הפוכה. עם ה... וכולם צחקו. פרץ כופף את הצבא, הוא זה שהביא את כיפת ברזל. חיל האוויר התנגדו, כי הם הרי מתנגדים לכל דבר שהוא לא מטוסים. הצבא התנגד, אמר, יהיה, נקודה, והוא, הודות לו, קם מערך כיפת ברזל. שום רמטכ"ל שהיה הופך לשר ביטחון לא היה עושה את זה. וואלה, ממש כך, אתה אומר לא, ש... לא, הם פשוט לא מוכנים להתמודד ולהיאבק ולריב עם הצבא, כי הם רוצים להיות... ואתה אומר את זה... אבל אני עוד לא גמרתי, עוד דוגמה יש. מיד, אני לא כן? נתן לך לדוגמאות, אל תדאג. כן? ואתה אומר את זה חרף מה שאתה...
די מבקר את כיפת ברזל ולא לייזר וככה. בסדר, אבל לא קשור, אתה אומר. לא, אני לא מבקר את כיפת ברזל, אבל כיפת ברזל לא נותנת תשובות מלאות. היה צריך לדעת על יד זה עד הרבה דברים נוספים שעוד פעם לא עשו. שלם דיברנו כבר, לייזר וכולי. אבל חיל האוויר הוא היה הכי דומיננטי נגד הכיפת ברזל. למה? כי זה כסף שמקום מטוסים. בשביל ראייה אחרת. והוא פרץ עם המשקפת שלא רואה כלום ומצליח. אבל אקח לך את השלישי שאני רוצה לתת, ליברמן, שר ביטחון. ליברמן בא ופעם, כשאני הייתי נציב קבילות חיילים, הוא שם עשה סדר. פתאום הרמטכ"ל מגיע לבירור אצל ליברמן. אני מציג לו דברים מאוד קשים. באמת? כן, אני מציג לליברמן דברים מאוד קשים שאני רואה. הוא קורא לרמטכ"ל לבירור, אחרי זה הוא עושה, הוא, ליברמן עם החבר'ה שלו, עם הפורום של הביקורת מערכת הביטחון, זה נקרא, שכשופה לה ביקורת פתע בנקודות שבהם אני מציין. וואלה. פשוט אתה רואה שהוא לוקח את הדברים ולא. ועכשיו, הוא גם זה שהחליט על הקמת חיל הטילים, תקק. אם היה לנו היום חיל טילים, היינו במצב אחר לגמרי. למה זה מוטל? למה זה מוטל? עוד פעם, חיל האוויר לא רוצה שום דבר שהוא לא מטוסים. אחרי שזה כבר הוחלט, הוא שרה. הוא גומר את תפקידו, ועדיין לא יושם, הם פשוט מחסלים את זה, ואז הם, יש להם עוד יותר כסף למטוסים. חוסר ראייה שאתה לא יכול להבין, פשוט ברוך נורא. מטוסים שהיום כבר לא רלוונטיים כמעט לטילים, הם לא רוצים דברים אחרים. עכשיו אני שואל את עצמי, איך לא העלית השם של עוד שר ביטחון אחד, שלא היה איש צבא יום אחד בחייו, ודומני שהוא היה שר ביטחון נפלא, והרבה שנים, ואני מתכוון לבן גוריון. אין ספק. אזרח לכל דבר מיני. אזרח לכל דבר, כן, הוא החזיק ככה את העסק, הוא בנה את, הוא הוביל את בניית הצהל, כן, ותורת תפיסת הביטחון. אין ספק, תשמע, אין ספק. בעצם שאתה רואה לאורך השנים, ובודק רמטכ"לים שהפכו לשרי ביטחון לעומת אזרחים, אין יתרון.